יוסי יש. כבר היום. תודה רבה, שתהיה חופשה נעימה. מכאן לפיתוח ישראלי מעניין, בלי תואר אקדמי ובאין שפע מזומנים, אבל עם הרבה יוזמה ורצון להצליח, פיתח משה כהן תוכנה לניהול מידע באינטרנט. כהן רק בן 27 עשה עוד צעד כדי לעשות את השימוש באינטרנט יותר ידידותי. כתבתנו גילי שם טוב מספרת. הכל התחיל כאן בעליית גג בשכונת התקווה. שנה וחצי עובד משה כהן בן 27 על הבייבי שלו, תוכנה מתקדמת לניהול תוכן ובניית אתרים באינטרנט, שתאפשר שימוש פשוט לכל דורש, גם למי שהידע שלהם במחשבים בסיסי ביותר. אני ישן פעם ביומיים. וכל השאר מול המחשב, אתה נמצא. אני לא אשקר, הרוב. השבוע עלתה מערכת בייבי iOS לאוויר, ומדובר בצעד נוסף בהפיכת האינטרנט לכלי נגיש ויעיל בכל תחומי חיינו. פה אני נותן את האפשרות לבן אדם בלי להשקיע, שישקיע את כולו בשיווק של האתר שלו. ואז יש לו סטארט-אפ חדש שלא עלה לו כסף, הוא רק צריך לשווק את הרעיון שיש לו באינטרנט בצורה אחרת, באתר כזה או באתר אחר. המערכת תפעל ב-11 שפות ותספק את הכלים הדרושים לבניית אתרים. מי שמעוניין באתר משלו צריך למלא טופס הרשמה ובתוך 30 שניות תהיה לו כתובת אינטרנט. הנה לדוגמה אתר שהקימה אם שכולה לזכר בנה, ואתר ספורט שהקים ילד בן 12. בשביל שמשתמש יקבל מערכת כזאת בשוק החופשי, הוא צריך לשלם עליה בסביבות $2,000. מה שאצלי הוא מקבל בחינם. הכסף כרגע לא מדבר אליי. מה שמדבר אליי זה הטיפוח של הבייבי. אני רוצה בדיוק, אני מרגיש שזה הבייבי שלי, אני רוצה לטפח אותו, אני רוצה להעצים אותו, ורק שאני ישלים את עצמי וימלא את עצמי שזהו מספיק, אז אולי אפשר לצאת לפנסיה. אבל במחשבים כמו במחשבים, אחרי פיתוח כזה, ייתכן שעליית הגג הזאת בשכונת התקווה תתחיל להיות צפופה למשה ולשותפיו לעסק. אנחנו לא מתבייש להגיד, אנחנו הולכים להרוויח פה הרבה כסף. הרבה כסף. עוד כמה עניינים שכדאי לדעת, מחירי התחבורה הציבורית